כן, אפשר להתחיל. בואנס, אתה כן, נמצא אפשר שם? להתחיל. כן, אפשר להתחיל. אפשר להתחיל. טוב. אנחנו היום עוסקים בעיקר... בעיקר שעוסק בעניין של התורה מן השמיים. עכשיו, העיקר הזה הוא עוסק בכמה היבטים, כן? שהתורה היא מן השמיים, זה מתחלק לכמה פרטים. הפרט הראשון, אני מאמין באמונה שלמה שכל התורה המצויה עתה בידינו היא הנתונה למשה רבינו עליו השלום. כן? זה משהו קצת שונה. זאת אומרת, יש פה שני נושאים. יש נושא אחד, אולי נסביר. אנחנו מדברים על יסודות ועיקרי זה, אני כאן אומר, שאני מדברים על זה בכמה קומות. יש הקומה שאנחנו מסבירים את זה לבן אדם הכופר או שהמציאו, אני יודע, כמה אנשים במהלך ההיסטוריה, אלא זה דבר אמיתי. כן? זה רמה אחת של שכנוע. זאת אומרת, זה רמה אחת של התמודדות. שהתורה היא, אותה תורה שאנחנו היום לומדים, אותו תנ"ך שיש בידינו, אותו תלמוד שאנחנו מתעסקים בו, הוא לא המצאה של איזה קבוצה של אנשים או איזה התפתחות היסטורית, אלא זה דבר אמיתי. היינו, התורה באמת, כל החמישה חומשי תורה, מעולם ירדו כדבר שלם במסורת. זאת אומרת, כל התיאוריות שמנסות לטעון שקבוצה קטנה של אנשים העבירה, כל הדברים האלה נופלים מצד ההיגיון, ומה שהתורה מתארת כספר שמשה רבינו בסוף 40 שנה במדבר נותן את זה לבני, לכהנים בני לוי ואומר להם תשמרו את הספר הזה כעדות לדורות והספר הזה עובר מדור לדור בצורתו המושלמת זה ברמה הנמוכה ביותר ברמה הבסיסית ביותר כדי לשכנע באמיתות הדברים זה יסוד אחד ש בהבנה של המושג של תורה מן השמיים. מבחינה זאת, כשאני לוקח היום את החומש, אני פותח את החומש, אני אומר, מה שכתוב פה, הספר הזה שנמצא עכשיו בידי, שהוא החומש, הוא הספר בדיוק שמשה מסר לבני לוי לשמור, וזה עבר במסעות עד היום, לא עבר שום שינויים, שום שיפוצים, שום תוספות, שום התאמות, זהו, זה הדבר הזה שעבר. זה רמה אחת של הבנת היסוד הזה של תורה מן השמיים. ואת הדבר הזה אנחנו צריכים לאמת לעצמנו, אבל זה דבר שכל בן אדם בהיגיון יכול להבין, שכל ההסברים האלטרנטיביים, איך התורה נוצרה, הם פשוט לא הגיוניים, לא יכולים להיות. אי אפשר לשכנע אנשים, לתת לאנשים, להלביש להם היסטוריה בעבר, פתאום לבוא לאיזה בן אדם ולהגיד לו, אתה יודע, יש איזה ספר שבו כתוב שהאבא שלך סיפר לך שהוא היה במעמד הר סיני. זה דבר שאי אפשר, זה היסטוריה שאי אפשר לפברק אותה, כן? אז זה דבר אחד של אמיתות היסוד הזה, וזה דבר שמאוד מאוד אגב, היסוד הזה כולל, אם כי לא ברור שזה מפורש כאן, אבל זה כולל גם את התורה שבעל פה. זאת אומרת, שגם התורה שבעל פה היא איננה המצאות של אנשים, היא איננה התפתחות של אנשים, אלא גם היא שורשה במעמד הר סיני, שורשה הוא בפרשנות שמשה קיבל מאלוקים ומסר לנו את התורה, וכמובן כל מה שהתווסף, י"ג מידות שהתורה נדרשת בהם, הגזרות כפסות
המצאות, אין כאן תוספות של המצאות. ואמיתות הדברים האלה, כמו שאמרתי, צריכים לברר אותם ולהחדיר אותם לתודעה ברמה הפשוטה ביותר. להסביר לאנשים שהמסורת היא דבר אמין ויציב, הוא מבטא אמת, הוא מבטא דבר מבוסס, שאין אפשרות הגיונית לערער עליו, כן? וזה בעצם היסוד של תשתית האמונה, אז אנחנו חיים, כן? אבל יש כאן, זה קומה א', כן? וגם תורה שבעל פה היא גם חלק מהדבר הזה. כן, אני רוצה להזכיר פה, ידוע שהיה בתקופת, באיזשהו שלב בבית שני, נוצרה תנועת הצדוקים, שמתוכם, אחרי זה, לא מתוכם, אבל אותה תפיסה של הקראים, שהם אנשים שהאמינו בתורה שבכתב, ולא בתורה שבעל פה. כן? זאת אומרת, הם אמרו, את התורה שבכתב אנחנו מקבלים, את הפרשנות, את התורה שבעל פה אנחנו לא מקבלים. אז יש דבר מעניין, שהרמב״ם, שאגב, במצרים הוא ניהל מלחמת חורמה נגד הקראים, אז יש בפירוש המשניות למסכת אבות, אז הרמב״ם מספר שם דבר מעניין. הרמב״ם מדבר, הרי ידוע אז איך התפתח הנושא הזה של הצדוקים, אז הסיפור היה שאנטיגנוס איסוכו לימד את תלמידיו תורה, הוא אמר אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס, והיו לו שני תלמידים שהבינו את הפרשנות שלו כאילו הוא רצה להגיד שאין עולם הבא. אז אני קורא ברמב״ם. והיה לחכם הזה שני תלמידים, שם האחד צדוק ושם השני בייטוס, וכאשר שמעוהו שאמר דבר זה, יצאו מלפניו, ואמר האחד השני, כי הרב ביאר שאין לו גמול ולא עונש. כן, אז ולפי שלא, ואין שם תקווה, לפי שלא הבינו מטרתו עליו השלום, ונדברו זה עם זה, וכפרו בתורה, ונתחברה לזה קט ולזה קט, שחכמים קוראים אותם צדוקים ובייטוסים. אני ממשיך לקרוא מפירוש המשנה, מסכת אבות, פרק א', משנה ב', פירוש המשניות לרמב״ם. למה אני אומר את זה? כי אחרת אתם תחשבו שאת הקטע הבא אני קורא מעיתון. וכיוון שאי אפשר לרכז את ההמונים סביב האמונה שהושגה להם, הם כפרו בתורה כולה, אבל הם ידעו שאי אפשר להקים תנועה שתרכז את הציבור מסביב לתפיסה של כפירה בתורה. לפי שהאמונה הרעה הזאת מפרידה בין המאוחדים, אם אנשים לא מקבלים תורה, אז הם פירוד לרשעים. אז איך תאחד את המפורדים? עכשיו תקשיבו למשפט הבא. לכן חזרו לאמת את הדבר שאינם יכולים להכחישו אצל ההמון, ואילו העיזו על כך, היו נהרגים, כלומר שתורה שבכתב, ודימה כל אחד בעיני סיעתו, שהוא מאמין בתורה שבכתב, וחולק על הקבלה שהיא בלתי נכונה.
כל זה. זאת אומרת, הם הבינו שאם הם יבואו לציבור ויגידו, התורה לא אמת, אז הציבור פשוט ייקחו אבנים ויהרגו אותם. מה, מה, להכחיש את התורה? דבר שכל הציבור מקבל כאמת? אז הם המציאו דבר חדש. התורה אמת, ודאי. הפרשנות שלה, שהרבנים מפרשים, היא לא אמת. כל רב מפרש איך שהוא רוצה. זאת אומרת, התורה אמת, אבל הפרשנות לא. עכשיו, את הפרשנות, היא עוברת דרך בני אדם. אז את זה הציבור אפס שמע. כל זה, עכשיו, מה הם הרוויחו בזה? אם הם עדיין מקבלים, לפחות פורמלית, את התורה שבכתב, והם רק כופרים בתורה שבעל פה, אז מה הם הרוויחו? הרי עדיין הם מחויבים לחלק גדול מהתורה. מוסיף פה הרמב"ם משפט. כל זה כדי לפרוק מעליהם כל החיובים המקובלים והגזרות והתקנות, כיוון שאינם יכולים לדחות את הכל הכתוב והמקובל. וגם כדי שתיפתח לפניהם הדרך לפירוש. לפי שאם הפירוש מסור כבר לרצונו, הרי הוא מקל במה שירצה, הוא מחמיר במה שירצה בהתאם למטרתו, כיוון שאינו מאמין בעיקר בכללותו. זאת אומרת, מסבירים ככה. אתה בעצם כופר, לא אתה, הוא כופר, כופר בכל התורה כולה, אבל הוא לא מעיז להגיד שהוא כופר בכל התורה כולה. אז הוא אומר, אני מקבל את התורה, אבל לא את הפרשנות. ומה הפרשנות? כל אחד יפרש איך שהוא רוצה, איך שהוא מבין. אבל היות והוא לא מאמין בזה, אז הוא משחק עם הפרשנות איך שהוא רוצה. הוא מחמיר במקום שהוא רוצה להחמיר, ומקל במקום שהוא רוצה להקל. זה הכל. כי הוא לא מאמין באמת של הדברים. אם זה מזכיר לכם משהו, אתם צודקים. הלאה. ואז הוא ממשיך אחר כך, שזה אותו דבר, זה גם הקראים. זה אותו רעיון. הרעיון של הקראים היה אחד. אם אנחנו נכחיש את התורה, יהרגו אותנו. אנחנו לא נכחיש את התורה, אנחנו נכחיש את הרבנים. הפרשנות של הרבנים היא לא מחייבת. כל אחד עושה מה שהוא רוצה, מפרש איך שהוא רוצה, איך שנוח לו, ואנחנו גם נפרש איך שאנחנו רוצים, ואיך שאנחנו מבינים, ואיך שנוח לנו. והיות והם לא מאמינים, אז אין להם בעיה לפרש איך שבא להם, ולשחק. טוב, זה יסוד חשוב מאוד להבין, שהתורה איננה ניתנת. עכשיו תבינו דבר אחד. אני אקח דוגמה קטנה. כתוב בתורה לא לחלל שבת. לא תעשה כל מלאכה ביום השבת. איך מגדירים מלאכה? עכשיו, לנו יש מסורת. מסורת אומרת שיש המקור להגדיר מלאכה, זה מלאכת המשכן. מה שהמשכן מוגדר כמלאכה, אצלנו מוגדר כמלאכה. משם למדנו למתת, ויש עוד מסורת, שמספר האבות הוא למתת, ופחות או יותר יש לנו איזו מסגרת, בתוך המסגרת הזאת אנחנו מכניסים את כל הלכות שבת. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. אני אקח 10 בחורים מכרם ביבנה. כן? ואני אתן להם תפקיד. התפקיד שלהם זה לקחת את הפסוקים של התורה, ומתוך הפסוקים של התורה להגדיר מה מותר ומה אסור לעשות בשבת. ואני אגיד להם כמה כללים. הכלל הראשון שזה צריך להיות מלאכה, אני אפילו יהיה לארג' ואני אגיד להם שזה צריך להיות מלאכה שישתמשו בה במשכן, ואני אפילו יהיה עוד יותר לארג' ואני אגיד להם שהמספר הכולל של המלאכות צריך להיות 39.
מה הסיכוי שהבחורים האלה יצליחו להגיע להסכמה על רשימה אחת? מה הסיכוי? אני חושב שאם אני אומר אפס, אני צודק. נכון? מה אתם אומרים? כן. אם אני אומר אפס, אני צודק. עכשיו, אני אקח את מסכת שבת, ונבדוק כמה מחלוקות יש במסכת שבת. זה מסכת, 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 150 דף. כמה מחלוקות יש במסכת הזאת? יש רבי יהודה ורבי שמעון, דובר שינו מסקווה, מלוך שינה צריכה לגופה, מסעסק, יש מחלוקות. אבל כשאנחנו מכינים את הרשימה, אנחנו שואלים את עצמנו, במה שונה השבת של רבי שמעון ורבי יהודה? במה שונה השבת של רב משמואל? אז אנחנו נגלה שבסך הכל הכמות המעשית של המחלוקות היא מאוד קטנה. ניקח דוגמה, עוד דוגמה. ישנה מחלוקת בין אביי ואבא, כל מילתא דאמר רחמנא תעביד, לא תעביד, היא יעביד מהני או לא מהני. דהיינו, האם כשהתורה אמרה לא לעשות דבר מסוים, האם אדם שעשה את זה, הדבר הזה חל או לא חל? לדוגמה, התורה אמרה שאסור לכהן לקדש גרושה, האם כשהכהן קידש לגרושה, הגירושים חלו או לא חלו? אז יש מחלוקת יסודית בין אביי ורבא, שניים מגדולי האמוראים, האם כל מילתא דאמר רחמנא עביד, עביד, נהני או לא מהני? לכאורה, אני עכשיו אקח שוב את העשרה בחורים מקרן ביבנה, ואני אומר להם, תעברו על הרשימה של כל הלווים בתורה, אז יש לווים שזה לא שייך, כמו לא תרצח, אבל תעברו על כל הלווים, ותכתבו את כל הנפקמינות שיוצאות למעשה, מהמחלוקת הזאת שבין אביי ורבא. אני חושב שיצא מאות נפקמינות. מאות. הרי יש פה שתי תפיסות שונות לחלוטין. תפיסה אחת אומרת שכל דבר שאסור לעשות, אם עשו אותו, זה לא תופס. והשני אומר, לא, זה תופס. זה צריך היה להיות... עכשיו, יושבת הגמרא במסכת תמורה, ומקשים קושיות על הבית, מקשים קושיות על רבה, מקשים על זה, מקשים על זה, מקשים על זה. התוצאה היא בסוף, שאין שום נפקמינה בין המחלוקות, בין המחלוקת הזאת. אין נפקמינה. איך יכול להיות דבר כזה? איך יכול להיות דבר כזה? מחלוקת כל כך שורשית, כל כך עקרונית, איך יכול להיות שכמעט, יש מחלוקת בגמרא אם יוצא נפקמינה בסוף או לא, אבל שכמעט לא יוצא נפקמינה בזה, איך יכול להיות? יש מחלוקת בגמרא בסוכם, איך יודעים שאתרוג זה אתרוג? ואת הגמרא, הדר, די, אז הגמרא שואלת, אימא זה, אני לא מבין, למה אין באמת דעה שסוברת שאתרוג זה, שהפרי עץ הדר זה רימון? למה אין דעה כזאת? למה אין דעה שבתוך התפילין שמים את עשרת הדיברות? איך קורה שאין שום, מכל הדורות, אלפי שנה שעם ישראל מניח תפילין, והמחלוקת היחידה שנוצרה בפרשיות, זה האם לשים את הפרשיות בסדר הזה או בסדר הזה? איך יכול להיות דבר כזה? איך ייתכן? כל הדברים האלה מוכיחים שהתורה עברה במסורת. הפרשנות
של התורה היא במסורת. אם אני אתן את החומש למישהו, ואני אגיד לו, בוא תעשה לי מהחומש הזה שבת, חג, יום כיפור, הוא לא ידע מאיפה להתחיל בכלל. בלי התורה שבעל פה, אין שום אפשרות להתחיל להבין מה שכתוב בתורה. זה הוכחה מוחצת למי שיש לו שכל ישר, שקיום התורה והמציאות של התורה עברה במסורת בעם ישראל כל הדורות. לכן אף על פי שיש כל כך הרבה מחלוקות, וכל כך הרבה שיטות, וכל כך הרבה דעות, באופן המעשי, ההבדלים בין הצורות השונות שעם ישראל מקיים את התורה והמצוות הם קטנים. אני זוכר פעם אחת דיברתי עם תלמידות, אז הם אמרו לי, תראה את הסידור הספרדי ואת הסידור האשכנזי. אמרתי לו, רגע, בוא נתחיל לבדוק את הסידור האשכנזי ואת הסידור הספרדי. קריאת שמע יש בכל הסידורים? יש בכל הסידורים. ברכות של קריאת שמע, לפניה ולאחריה, יש הבדלים בין הסידורים? מילה פה, מילה שם. אבל בעיקרון, אין שום סידור שאין בו יוצר אור, ואין שום סידור שאין בו ברכת אהבת עולם, אולי אהבת אבא רבא או אהבת עולם, ואין שום סידור שבברכות האחרונות יש שינוי במספר או בצורה. יש הבדלים של מילים. אז בכל המסגרת המרכזית של הסידור, כמעט ואין הבדלים. איפה מתחילים ההבדלים? בפיוטים ובמנהגים. נכון? זה היופי של התורה. הרי היו קבוצות שונות של עם ישראל. היו קבוצות במקום פלוני. נוצרו צורות שונות של התנהגות. אבל כל ההבדלים זה במנהגים. אין הבדלים מהותיים. בודדים ההבדלים המהותיים. זה מראה על רצף, זה מראה על מסורת, זה מראה על אחידות. כל זה קיים בגלל שעם ישראל התחיל, קיבל את התורה כעם שלם, כעם שלם קיבל את התורה, וכעם שלם העביר את התורה. ואז כמובן נוצרו הבדלים של ניואנסים בכל מיני הנהגות, בכל מיני פרטים מעשיים, אבל באופן עקרוני המערכת נשארה שלמה. זה, כמו שאמרתי לכם, זה ברמה הנמוכה. זה בשביל לשכנע באמיתות הדברים, זה בשביל היי סקול. זה קומה א', אולי אפילו לא קומה א', זה מרתף. כן? אנחנו עכשיו הולכים לדבר יותר פנימי, יותר עמוק. התורה שבידינו, משה רבינו קיבל אותה מאלוקים, והוא כתב כל מילה ומילה שכתובה בתורה, כפי שאלוקים אמר לו. אני קורא בפירוש המשניות לרמב"ם. היסוד השמיני הוא תורה מן השמיים. שנאמין שכל התורה נמצאת בידינו, היא התורה שניתנה למשה, ושהוא כולה מפי הגבורה, כלומר, שהגיע אליו כולה מעת השם, הגעה שקוראים אותה על דרך ההשאלה דיבור, ואין יודע איכות אותה הגעה, אלא הוא עליו השלום אשר הגיע אליו. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אינו גוף ואינו דמות הגוף, ואי אפשר לייחס לו פעולות כמו דיבור, אז אנחנו לא מבינים איך אלוקים אמר ומשה שמע, אבל אנחנו יודעים שהיה איזה קשר, הייתה איזה העברה, שהקדוש ברוך הוא העביר את התורה למשה רבינו באופן שקוראים לזה דיבור. ושהוא במעלת לבלב שקוראים לפניו, והוא כותב כולה, תאריכיה וסיפוריה ומצוותיה. פה אני רוצה להגיד לכם,
שאני כל פעם מתפעל מחדש מהעוצמה של הרמב״ם. אני אסביר מה אני מתכוון. יש בתורה הרבה דברים. יש בתורה מצוות. יש בתורה אמונות. יש בתורה סיפורים. עכשיו, יש סיפורים שקשה להבין בדיוק מה המשמעות שלהם. לדוגמה, אם אנחנו קוראים בתורה איך שיעקב אבינו מגיע לחרן, הוא פוגש שם את הרועי צאן, יושבים עם הכבשים שלהם מסביב לבאר, הוא שואל אותם, למה אתם לא משקים את הצאן? ואנחנו שואלים, מה הסיפור הזה? מה קורה כאן? אז אחד יגיד שפה יש לנו לימוד מאוד מאוד חשוב, שיעקב אבינו היה בן אדם מאוד מאוד מוסרי, והוא הבין שזה אסור לבזבז את הזמן, ואסור סתם באמצע יום העבודה לנוח, צריכים להשלים את היום העבודה. ואחד יבוא ויגיד לימוד אחר, ואחד... אבל בסך הכל זה סיפור, והסיפור הזה מספר כל מיני דברים, וזה סיפור. עכשיו, באים חכמי האמת, אומרים לנו שלא, לא, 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 לא. בתורה אין סיפורים. כל סיפור של תורה זה תורה אמת. זה לא רק בא ללמד אותנו מוסר ומידות טובות, זה תורת אמת. עכשיו, כתוב בזוהר שהתורה מורכבת משלושה חלקים. התורה מורכבת מנשמה, מגוף ומלבוש. הלבוש של התורה, לא, סליחה, הנשמה של התורה זה הסוד. העומק הסוד של התורה נקרא נשמה. המצוות של התורה נקרא גוף. זה הגוף של התורה. זאת אומרת, אדם מניח תפילין, זה מצווה. עכשיו, הפעולה של התפילין היא פעולה, כמו כל גוף שיש לו פעולה. עכשיו, בכל גוף יש נשמה, שהיא בעצם התוכן, הביטוי האמיתי של הגוף. זאת אומרת, אתה רואה בן אדם ואתה מדבר איתו, אתה לא מדבר עם הגוף שלו, אתה מדבר עם השכל שלו, אתה מדבר עם הנשמה שלו, אתה מדבר עם האישיות. אבל הבן אדם לא יכול לדבר איתך ולא יכול לשמוע אותך אלא דרך הגוף. אז יש בן אדם גוף, שזה עיניים, אוזניים, פה, שדרכם הוא שומע ומדבר, כן? דרכם הוא שומע ומדבר, אבל הבן אדם באמת שאתה מדבר איתו, זה הנשמה, זה השכל שבפנים. אותו דבר זה גם במצוות. יש תפילין, זה אור קלף שכתבתי עליו משהו, ואני שם אותו על היד, אבל בתוך הגוף הזה מונח תוכן, שזה הנשמה שלו. זה נקרא גופי מצווה. והנשמה של המצווה זה הסוד, זה התוכן האמיתי של המצווה. זה העניין הרוחני שיש במצווה. יופי. עכשיו, מה זה לבוש? עכשיו, לבוש זה האופן שבו אני רוצה לראות את הדבר. לדוגמה, כשאתה הולך ברחוב ואתה רואה שוטר, שוטר לבוש עם מדים של שוטר, כי הוא רוצה שתראה שוטר. אז זה האופן שהוא מתלבש. כשהשוטר בחופש, הוא לא רוצה להיות שוטר, אז הוא לובש בגדים של חופש. כשאתה הולך בוול סטריט, ואתה רואה בן אדם לבוש עם חליפה יפה ועניבה, אז הוא רוצה, he represented, הוא רוצה להציג אדם שהוא איש עסקים. כשאותו בן אדם הולך עם מכנסיים קצרות וחוצה אדומה, אז הוא רוצה להראות שהוא בחופש. לבוש זה האופן שבו אנחנו רואים את הדבר. התורה היא עמוקה מני עומק, עמוקה, עמוקה, עמוקה. יש בה, כל מהותה של התורה היא סוד אחד גדול. חוכמה עצומה. כדי שבני אדם יוכלו להבין, לקלוט משהו מאותה חוכמה, היא צריכה להתלבש.
בש. היא צריכה להיות מלובשת. היא מלובשת בתוך הסיפורים האלה. הסיפורים האלה הם הלבוש, שדרך הלבוש הזה אנחנו יכולים לראות את העומק של ההנהגה האלוקית. ככה כתוב בזוהר. לפי זה יוצא שכל סיפור בתורה הוא בעצם לבוש לסוד, לאיזה עניין עמוק פנימי, שעל ידי שאנחנו נלמד טוב את הלבוש, נצליח אולי להבין קצת, לקבל איזה תמונה מהפנימיות של הדברים, מהעומק של הדברים, מאיך שהדברים האלה מתבטאים לפי כל אחד, לפי דרגתו הרוחנית, לפי מה שהוא ראוי. עכשיו, תבינו טוב, שזה הופך את התורה כולה ללבוש של האמת. אבל זה הרבה יותר מזה. כל מילה של התורה, למשל, כאשר יעקב פוגש את הרועים, הוא אומר להם, אחי, מאין אתם? אז אנחנו היינו יכולים לנסח את זה אחרת. באמת, יכול לספר למשל לילדים, שיעקב הלך לחרן, הוא פגש בדרך רועים, הוא אמר להם, אחים יקרים, מאיפה אתם? הוא לא אמר אחים יקרים, הוא אמר אחי. באמת זה לא כל כך משנה, אם אתה אומר, חברים טובים, אחי, לא משנה כל כך מה הוא אומר. זה רק, הרעיון הוא באופן כללי, שהוא דיבר אליהם יפה. אומרים בשם הפולנית של רוב, שפעם אמר, שאיזה יופי מגיע מהדרך, פוגעת אנשים שהוא רואה אותם פעם ראשונה בחיים שלו, ישר הוא מטיף להם מוסר. והם לא כועסים עליו. הם היו צריכים לחוס עליו, מה אתה בא מהדרך? והדבר הראשון שהוא עושה זה להטיף לנו מוסר. אמר הפונוביץ' הרוב, אתם יודעים למה הם לא קסו עליו? כי המילה הראשונה שלך זה היה אחי. כשאדם בא מהדרך, מדבר יפה, אומר אחי, אז כבר אי אפשר לחוס. נעים הדברים לא אומרים. על כל פנים, אז בסדר. לא, זה נכון כל מה שאמרתי, אבל זה לא העומק, זה לא האמת לאמיתה. האמת לאמיתה שהמילה הזאת, אחי, יש לה חוכמה פנימית. המילה הזאת היא לבוש לאיזה עומק, לאיזה אמת מוחלטת. ובאמת המוחלטת שהתורה נכתבה, אי אפשר לכתוב שום מילה אחרת, שום אות אחרת. דיברנו על זה כמה פעמים, שמילים מבטאות את האומר. הן לא תמיד מספרות מה באמת קרה, הן מספרות את האופן שבו זה שמספר את זה רוצה להתבטא. וכשהקדוש ברוך הוא כותב את התורה כביכול, המילים שהוא אומר מבטאות את הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא זה חוכמה אינסופית ואמת מוחלטת, אז כל מילה ומילה שנכתבה בתורה מבטאת את החוכמה האינסופית של הקדוש ברוך הוא, את האמת המוחלטת שלו. ולכן כל מילה ומילה בתורה ניתנת להידרש בכל מיני דרכים. בצורה של י"ג מידות שהתורה נדרשת בהן, בצורה של גימטריות ודילוגים וכל מה שאתם רוצים. כי הכל כמובן צריכים לדעת איך לעשות את זה, לא כל אחד יכול לעשות את זה, אבל באופן עקרוני, התורה ניתנת להידרש בכל הדרכים כולם, כי כולה אמת מוחלטת. וכל מילה ומילה של התורה היא ביטוי של האמת המוחלטת של הקדוש ברוך הוא. כתוצאה מזה יש עוד שלב,
שאי אפשר שיהיה בתורה מילה פחות חשובה ומילה יותר חשובה. כשבן אדם מדבר, אז אני יכול לומר שזה מה שהוא אמר היה חשוב, לא חשוב. לפעמים הוא דיבר דברי חוכמה בשכל ובהתבוננות. לפעמים הוא אמר ככה, תוך כדי יצא לו ככה. כן? דיבר, איך קוראים זה? על הדרך. כן? איך אומרת הגמרא? קדניים וקשוחים. איזשהו ככה נמנם, הוא אמר את זה. בן אדם אפשר להגיד דברים כאלה, לפעמים הרם נותן שהוא טוב, לפעמים נותן שהוא פחות טוב, לפעמים הוא עייף, לפעמים הוא לא זוכר טוב, לפעמים ככה, לפעמים ככה, אצל בן אדם זה יכול להיות, בסדר גמור, זה בסדר, זה לגיטימי. אבל בתורה אין דבר כזה. אם כן, לא יכול להיות בתורה שום הבדל בחשיבות של שום מילה. עכשיו, ההתפעלות שלי שהרמב״ם, שהוא איש הפשט, שהוא לא היה מוד, ידע שיש סוד, אבל הוא לא ידע את הסוד, הגיע להבנה הזו, שאין שום הבדל בין שום מילה בתורה למילה אחרת. אין הבדל בין שמה ישראל השם אלוקינו, לבין אחות לא תנתימה. הכל זה ביטוי של חוכמת השם אמת. וזה, אני כל פעם מתפעל מזה מחדש, ואין הבדל בין ובני חם כוש ומצרים ופוט וכנען ושם אשתו מתבל בת מטרד או אנוכי השם ושמע ישראל השם וכן השם אחד. הכל מפי הגבורה, הכל תורת השם תמימה, תאורה, קדושה, אמת. ולא נעשה מנשה אצלם כופר ופוקר יותר מכל כופר אחר, לפי שחשב שיש בתורה תוך וקליפה, ושאילו התאריכים הסיפורים אין תועלת בהם, ומשה מדעתו אמרה, וזה עניין אין תורה מן השמיים. אמרו שהוא האומר שאין כל התורה כולה מפי הקדוש ברוך הוא, חוץ מפסוק אחד שלא אמרה הקדוש ברוך הוא, אלא משה מפי עצמו אמרה, וזהו כדבר השם בזהר. יתעלה השם ממה שאומרים עליו הכופרים, אלא כל עוד שבה, יש בה חוכמות ונפלאות למי שהבינו השם. כי כל התורה כולה זה דברי השם שמסר, אמר למשה, ומשה לא אמר מדעתו שום דבר, לא אמר שום מילה מדעתו, היות ומשה לא אמר שום מילה מדעתו, ממילא כל התורה כולה אמת אלוקית מוחלטת, וזהו, ואין שום פקפוק בדבר הזה. אני מתלבט מאוד אם להגיד את מה שאני הולך להגיד עכשיו, אבל היות וחלק מכם, בעוונותיכם הרבים, תגיעו לכל מיני מקומות, השם ישמור, תשמעו שם כל מיני תיאוריות, וכל מיני דברי הבל ושטות, אז אין ברירה, וחייבים, אחד הקשיים, שמעוררים נגד הרמב״ם, שהרמב״ם הציג לנו י' ג' עיקרים, וכל מי שסוטה מהם אצל הרמב״ם הוא כופר גמור, ולכאורה מצאנו בתלמוד שנאמרו דעות אחרות, לדוגמה, על העניין הזה של תורה מן השמיים, אז כבר יש מחלוקת בגמרא לכאורה על השמונה פסוקים האחרונים, שיש דעה אחת בגמרא, שיהושע כתב אותם. מי משה מת? אז יהושע כתב. אז שיקרא טוב את המילים, עיקר הדגש של הרמב״ם הוא
שלא לחשוב שמשה כתב מדעתו. אבל לגבי השמונה הפסוקים האחרים, שהשאלה היא אם הייתה נבואה ליהושע לכתוב אותם, על זה הרמב״ם לא התייחס ישירות. זה אפשרות אחת להבין את העניין. אבל אני חושב, בעיניי זו האמת, שכשהרמב״ם הגדיר את העיקרים, דיברנו על זה בהתחלה כשהסברנו מה זה עיקרים, אז הרמב״ם לא הלך בצורה פילוסופית להגדיר מה זה עיקר ומה זה לא עיקר, בצורה פילוסופית כמו שמחברים אחרים הלכו ומזה יקשו קושיות. אצל הרמב״ם הגדיר עיקרים אותם הדברים שהוסכמו על חכמי ישראל כיסודות התורה, והם, זאת ההסכמה של חכמים. זה נקרא עיקרי התורה, עיקרי האמונה. ולכן כל המקורות של הרמב״ם מעיקרי האמונה זה מחזל, זה לא מהיגיון, זה לא מאיזה ניתוח פילוסופי, כמו שלא שייך להאמין באלוקים, לא שייך שיהיה דת בלי אלוקים, לכן חייבים להאמין באלוקים. לא, חייבים להאמין באלוקים, כי בתורה כתוב שצריכים להאמין באלוקים. כן? על כל פנים, אם כן, בחז"ל, שהתלבטו בשאלה איך נכתבו השמונה פסוקים האחרונים, אבל היות ומה שהוסכם הוא שמשה כתב את הכל, ממילא מי שעכשיו חולק על זה, אני אתן לכם דוגמה. האם נניח יושב בן אדם ומתעוררת לו שאלה בהלכה, הוא פותח שולחן ערוך וכתוב שם מה שכתוב, הוא פותח גמרא ומגלה שזאת מחלוקת אביי ורבא, והגמרא פסקו במקרה זה או כמו אביי או כמו רבא, ולכן המסקנה בהלכה היא כך וכך. איך אתם תתייחסו לבן אדם שיגיד שהוא לא מקבל את השולחן ערוך, הוא לא מקבל את השח ותעז, הוא לא מקבל את המגן אברהם, כי הוא פוסק כמו רב היי גאון? איך תתייחסו לבן אדם כזה? אתם מבינים שאפס הוא הוציא את עצמו מן הכלל? כן? אתם לא תעשו איתו שידור. כן? זאת אומרת, ודאי שבזמן שחכמים דנו בדברים האלה, אז יש אבל מסקנה. כשהרמב"ם הגדיר את העיקרים, הוא הגדיר מה שהוסכם על ידי חז"ל. אבל איפה מוסכם, הרב? איפה מוסכם ש... מה? איפה מוסכם שלא יהושע כתב את השמונה הפסוקים האחרונים, אלא משה כתב? הלכה אני מבין, אבל זה בהגדה. אם אני הייתי יודע איך הרמב״ם מבין את הגמרא הזאת והגיע למסקנה, שהמסקנה שבסוף, שמשה, שאלוקים קורא בקול ויהושע ומשה כותב בדמה, איך הרמב״ם מבין שזאת המסקנה, אם אני הייתי יודע איך הרמב״ם מוציא את זה מהגמרא, אני הייתי רמב״ם. אני לא הייתי נותן שיעורים לסטודנטים בוגרי וואיו, אני הייתי... הייתי נפגש עם נתניהו כדי להחליט מה עושים עם הקורונה, כן? אני לא יודע איך הרמב״ם ניתח את הגמרא שם, זה, צריכים ללמוד את זה. אבל הטענה שהעובדה שהיו תנאים או המוראים שאחזו אחרת, זה לא מפריע. אותו דבר עם המשיח. הלל אומר, אין משיח לישראל שכבר חלו בימי חזקיהו. אחד מי"ג יקרא אמונה, שמי שלא מאמין במשיח הוא כופר. התשובה היא שוב אותו דבר. להלל הייתה את הזכות להגיד את מה שהוא אמר, כי הוא ניתח את הפסוקים, הוא ניתח את המסורות חז"ל, הוא ניתח את כל הטקסטים, והגיע למסקנה, דחו אותו. מי שאחרי שדחו אותו, יגיד את התיאוריה הזאת, יש מדרש, מדרש תמוע, ממש פלא.
הרי אחת הפרשיות האלומות בספר שמואל זה הסיפור של מירב ומיכל, הבנות של שאול. הסיפור שם מאוד מאוד מסובך. יש שם הרבה מאוד דברים לא ברורים. אחד הדברים הלא ברורים היא שלכאורה דוד קידש את מירב, אז איך הוא יכל אחרי זה לקדש את מיכל? הוא קידש את מיכל, איך יכלו למסור אותה לפלטי בן לייש? בקיצור, יש שם כמה, הסיפור שם הוא מאוד מאוד בעייתי. יש הרבה קושיות. אז יש מדרש שטוען שהסנהדרין של שאול פסקה שהיות ו... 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 דוד הוא מורד במלכות, ומורד מלכות הוא חייב מיתה, אז הוא גברא קטילא. וגברא קטילא, אז גם אשתו, כמו אלמנה. ככה הבית דין של שאול פסק. זה ברור כשמש בצהריים, שמישהו היום יביא את הסברה הזאת לבית דין, יעיפו אותו מכל המדרגות. היי הרי, הבית דין של שאול, היו שם אנשים תותחים, לא? זה נכון. בזמן ששאול, באותו זמן שדנו, הסברה הזאת הייתה לגיטימית, היה אפשר לפסוק אותה, אבל למעשה היא נמחקה, היא לא קיימת. מי שיגיד את הסברה הזאת היום אומר שטויות. יבוא מישהו וישאל אותי, אז למה מישהו שאומר סברה של בית שמאי, שגם היא לא נתקבלה על ההלכה, למה זה לא נקרא שהוא אומר שטויות? אז אני אענה לו, שהסברה של בית שמאי נכנסה לתוך בית המדרש, ובבית המדרש נתנו לה לגיטימציה כסברה שדנים בה. מסכימים, לא מסכימים, דנים בה. את הסברה הזאת שהבית דין של שאול אמר, הוציאו מבית המדרש, כסברה שלא אומרים אותה. למה? לא יודע. אבל זה מה שקרה. זאת אומרת, כן. אותו דבר לגבי, הרב תמיד אומר שלגבי התחדשות המדע, לדוגמה לגבי קינה, זה שעכשיו המדע התחדש, זה לא משנה. אז לפי מה שהרב אומר, אותו דבר, זה סברה שאמורה לצאת מבית המדרש, לא? כי עכשיו שאנחנו יודעים יותר טוב, הסברה הזאת אמורה לצאת מבית המדרש. בבקשה, שבית המדרש יתכנס ויחליט. עד שבית המדרש לא יתכנס ויחליט, אז הסברה הזאת לא יוצאת מבית המדרש. יכול, תיאורטית יכול להיות, יכול להיות שבעזרת השם אם נזכה שתחודש הסנהדרין, הרמב"ם כותב איזה מקום שהסנהדרין תחודש לפני הגאולה, שנזכה שתחודש הסנהדרין, תקום סנהדרין וישבו שם כל חכמי ישראל, וכמו שאומרים יפתחו את השס מחדש, ואז יבוא מישהו ויחליט שבהתאם לידע שיש לנו היום, אז אנחנו מחליטים שאסור להרוג קינה בשבת, או ש, שסוג מסוים של בהימה זה טרף, וסוג מסוים של בהימה זה לא טרף, כל מה שהחליטו, יכול להיות. אני, אישית אני לא מאמין שזה יקרה, אבל תיאורטית זה יכול להיות. אבל כל עוד זה לא קרה, אז אנחנו, אין לנו את הכלים לפתוח את הנושא. הרב כבר אמר לי שמישהו קרא לו אפיקורס על זה. בסדר, נו, מה אני אעשה? יש אנשים שבשבילם היהדות זה אנתרופולוגיה. זה השתייכות לאיזו קבוצה מסוימת של אנשים שנוהגת לפי נורמות מסוימות. אני מאוד מייחס חשיבות עצומה להתנהגות האנתרופולוגית של העם היהודי. אני רואה חשיבות עצומה בכל הקהילות החסידיות וכל האווירה של התנהגות חברתית,
אבל זה לא בא כתחליף ללימוד תורה. יש קריטריונים, יש דרכים, ישנה אמת. האמת היא התורה. אז יש דברים, עכשיו, אני לא יודע להסביר בדיוק מתי עושים ככה, מתי עושים ככה, מתי אנחנו כן משנים. אני לא יודע להסביר, אני רק אומר דבר אחד. הקושיות שמקשים על הרמב״ם, מאותם מדרשי חז"ל, שמהם משמע, שהיו תנאים והמוראים, שסברו שאין משיח יותר, שמשיח לא יבוא, שהמשיח יתקיים בזמן חזקיהו המלך, והיו כאלה שאמרו שכל הדברים האלה זה לא רלוונטי. כלומר שבאותו רגע שהוסכם על ידי חכמי ישראל מה שהוסכם, מכאן והלאה, מי שלא יקבל את ההסכמה הזאת, הוציא את עצמו מהמערכת. זה מה שאנחנו מדגישים, זה העניין. אבל כמו שחזרתי, עיקר הדבר שהרמב״ם, מה שהרמב״ם מתכוון, עיקר כוונת הרמב״ם היא להגיד שמשה לא כתב מעצמו כלום. כל התורה כולה זה דבר השם, שאלוקים דיבר אל משה ומשה העתיק וכתב. זה התורה. וזה מה שחשוב, להבין, זה היסוד של התורה. אז צריך לדעת שהתורה היא ביטוי של חוכמה אלוקית. עכשיו תבינו דבר אחד, אני רוצה להוסיף את זה. מכאן תבינו שכל מי שלומד תורה, אם הוא לומד כמו שצריכים ללמוד תורה. ללמוד תורה, הכוונה היא ללמוד, הרמח"ל כותב שיש כמה דרגות בלימוד תורה. כן? אז בוא נאמר, יש דרגות בזה, יש... אבל הדרגה הבסיסית של לימוד תורה, שעדיין נקרא לימוד תורה, זה ההכרה שזה חוכמה אלוקית. אנחנו לומדים את זה כמו שלומדים חוכמה אלוקית, כדי להתקשר, ליצור מגע, ליצור קישור, ליצור חיבור, להתחבר לאותו חוכמה אלוקית. יש דרגת לימוד שמתחת לזה, שאדם לומד תורה לא מתוך הכרה שזה חוכמה, חוכמה אלוקית, אלא מתוך הכרה שזה חוכמה, אבל לא חוכמה אלוקית. על זה כותב הרמח"ל שהוא לא מקיים מצוות תלמוד תורה בשום צורה שהיא, אבל הכלל שהלוואי אותי עזבו ותורתי שמרו שהמאור שבה מחזירה למוטב, זה נאמר גם עליו. אבל בתנאי שהוא לומד את זה כמו שלומדים חוכמה. הוא מתייחס לזה כחוכמה. אם הוא מתייחס לזה כליצנות, כספרות, כדברים כאלה, אז אין בזה את הכלל של המאור שבא מזריעה למותר. כן, אז זה הנקודה, וזה מה שצריך להבין, וזה יסוד מאוד מאוד חשוב גם בהדרכה שלנו ללימוד תורה. אגב, תשימו לב, שהאפיקורסים לא מתמודדים עם הדבר הזה. הם עושים כמו צדוק ובייטוס. הולכים מסביב, מתעסקים עם דברים שוליים. מדברים נגד גישה כזאת, נגד גישות, נגד תפיסה כזאת, נגד תפיסה כזאת, כן, לא מתמודדים עם הטקסט עצמו. בדיוק כמו שצדוק ובייטוס עשו. הם ידעו שאם הם מתמודדים את הטקסט עצמו, אז הם יצטרכו להגיד או שמאמינים בזה או שלא מאמינים. ואז הם יעמדו מול כל עם ישראל, שעם ישראל יעיף אותם. לכן התחמקו. צריך לדעת את זה, שזה, כי אני זוכר, אני בכמה הזדמנויות נתקלתי בעצמי או בקריאה בעיתונות עם כל מיני אפיקורסים
ואת כולם שאלו את אותה שאלה, אתה מאמין שהיה מעמד הר סיני או לא? והם התחמקו מהשאלה. אז הם דיברו על הרב הזה שלא ידע להתנהג, ועל ה... ועל האישי ובורחים ש... שכולם חולים בקורונה, ו... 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 ועל אלה, ועל... דיברו על כל מיני דברים. אבל על השאלה המרכזית, זה נכון או לא נכון? על זה מתחמקים. תבדקו. תראו את כל האפיקורסים. יש היום כבר דרגות כאלה שהם חצופים, אבל אין התמודדות עם השאלה. אני קראתי פעם לפני, היה כמה, לפני הרבה שנים, היה בעיתון ידיעות אחרונות, הוסיפו, כתבו מוסף, עיתון, מגזין שלם, עיתון שלם על אלוקים. אלוקים. כותבים על שחקני קולנוע, כותבים על זה, כותבים על זה, מגיע פעם אחת גם לאלוקים איזה התייחסות. אז כתבו שם המון דברים, אבל התייחסות לשאלה היסודית, יש או אין, לא התייחסו. עשו שם סטטיסטיקות כמה אנשים מאמינים באלוקים, הסבירו כל מיני דברים. אני רוצה לשאול שאלה, יש לי שאלה. יש בארצות הברית פרויקט שעולה 250 מיליון דולר לשנה. הפרויקט הזה, התפקיד שלו, זה לנסות לגלות אם יש יצורים בעלי שכל בחלל. יצורים תבוניים, בערך בני אדם. האם יש דבר כזה בחלל? איך הם רוצים לגלות? הם עשו משדרים ענקיים, שהמשדרים האלה קולטים כל מיני תשדורות מהחלל, ואז הם בודקים את זה במחשבים, ומנסים לגלות אם יש איזה שידור שיש בו איזה היגיון, זה נקרא שמישהו עם שכל אמר את זה. לפי החישובים שלהם, זה יהיה מחקר שיקח בערך 250 שנה. תעשו חשבון, 250 שנה, כל שנה 250 מיליון דולר. כדי לגלות אם יש עוד יצורים בעלי שכל בחלל. למה לא משקיעים לברר אם יש אלוקים? למה לא משקיעים? היה איזה כנס של ערכים, אחד מהארגונים שעוסקים בבעלי תשובה. בכנס הזה הם הראו דבר מעניין. הם הראו שכששוחטים בעל חיים טהור, יוצא באופן כזה שלא מגיע למוח, ואז הבהמה לא מרגישה כאב. וזה בנוי על משהו באורקים של הבהמה. שהבהמה תאורה ששוחטים אותה, הדם לא מגיע למוח. באותו רגע מפסיק להגיע למוח. וזה נכון רק לגבי הבעלי חיים התאורים. בבעלי החיים התמיים אין דבר כזה, ואם ישחטו, הדם ימשיך להגיע למוח, והבעל חיים ירגיש כאב. אז היה שם איזה מדען אחד, הוא אמר, תקשיבו, אם זה נכון, אז יש פה איזו התאמה מוחלטת בין ההלכה למציאות המדעית.
אבל אם זה לא נכון, אתם שקרנים גמורים. ותדעו לכם, שאני הולך עכשיו לבזבז שנה שלמה לבדוק את זה. אני אעשה מחקרים בכל העולם כדי לבדוק אם זה נכון או לא. אם זה נכון, אני חוזר בתשובה. אם לא, אני מתחיל לפרסם נגדכם מאמרים בכל העולם. והוא גילה שזה נכון, אני רוצה להבין. יש אנשים שיש את כל הנושא הזה של דילוגים בתנך. יש אנשים שצוחקים על זה. אבל איך אתה, בוא נאמר, הרי מתמטיקאים מכל העולם התמודדו עם זה. וכולם הגיעו למסקנה שיש כאן משהו. איך אתה מתרץ את זה לעצמך? איך אנשים מתרצים את זה לעצמם? יש דרך. דרך הזאת חזל לימדו אותנו. הדרך הזאת נקראת ליצנות. הליצנות זה כלי להתמודד עם כל דבר. ליצנות זה כלי להתמודד עם כל דבר. טוב, אנחנו נעצור כאן. העיקר הבא... כן. לגבי מה שהרב אמר על זה שצריך, שאחרי שהדעה נפסקה להלכה, אז שאר הדעות כבר לא לגיטימיות. לא אמר. אז אותו דבר גם לגבי פירושים ל... לא, מה ש... שאני הבנתי מהרב, שכאילו שאחרי שנגיד שהרמב"ם מביא עכשיו שיש עיקר של אמונה במשיח, אז עכשיו אחרי שהדעה של הלל נדחתה, אז עכשיו מי שיגיד דבר כזה, אז זה כבר לא לגיטימי הדבר הזה. בדור שלנו. כן. מי שיגיד את דעה, מי שיגיד, אני חושב ככה, הוא אפיקורס. מי שיפרש את חז"ל באופן שיצא לו מתוך הפרשנות דבר כזה, עליו לא נגיד שהוא אפיקורס. אז אני רוצה לשאול מה היחס שלנו, אז לנגיד מדרשי חז"ל, או לאגדתות שיש להם כמה פירושים. אז מה זה בעצם אומר שיש כמה פירושים לדבר מסוים? לגבי איזה, הרי אם יש דברים שהם סותרים אחד... אנחנו נדבר על זה, אני פעם מייחס לזה שיעור בפני עצמו, שהיות וכל מה שכל חוכמת חז"ל היא אמת, רק שיש דברים שצריכים להכריע אותם, אבל בדברים שלא צריכים להכריע אותם, אנחנו משאירים את זה פתוח, שכל הדעות הם אמת. אני אסביר את זה פעם, אני אתן על זה פעם שיעור בפני עצמו. טוב, תודה רבה. תודה רבה, רב. רב? איך העובדה שיש מסורת בתור שבעל פה מוכיח שזה מהשם? הצדוק יגיד, בטח כולם עושים אותו דבר, זה היה הפרשנות של משה, אבל זה היה ממשה. לא, יש כאן שני דברים. הכל התחיל פרשנות של משה. עכשיו, משה היה מעמד הר סיני, וזה הוכיח להם שהוא בא מאלוקים, וכולם ראו את זה. עכשיו, איפה, אתה תנסה להכניס פה איזשהו מקום שאפשר היה להכניס בלוף. אז הם מודים שאם זה ממשה זה אמת? יש לך ברירה אחרת? אתה יכול להסביר לי אחרת? איפה פה הבלוף? משה קיבל תור שבכסב, והוא הוסיף תור שבעל פה. אז הסברתי שהיות והתורה שבעל פה עוברת במסורת מאותו זמן, ויש לנו... פה זה בנוי על שלושה דברים. א', יש לנו אמון מוחלט במשה רבינו, כי השם אמר לו, כמו שראינו בקורח וכל הדברים האלה, יש לנו אמון מוחלט במשה רבינו. הדבר השני, זה ההוכחה העיקרית. הדבר השני, זה הוכחות מסביב, מה שנקרא, מסיבתיות. התורה לא יכולה להיות מובנת בלי פרשנות. אבל בעיקר זה הדבר הראשון. כמו שהסברנו שבמעמד הסיני אנחנו הבנו שכל מה שמשה אומר זה אמת. תודה. סיידר, כל טוב.